בעזרת השם, שבוע שעבר רצינו להודיע ושכחנו, אז שבוע הבא השיעור יתחיל בשעה 10. אז כל מי שיודע שיודיעו את זה. בתורה למד ג' רבנו אומר, בהמשך התורה, רבנו אומר, ואותיות התורה הם החיים את כל דבר ודבר. אלא ככל שהמדרגה היא למטה, שם אותיות התורה הם בצמצום יותר ממה שהיו במדרגה יותר עליונה, ואינם מהירים כל כך כמו למעלה, במדרגה העליונה, כדי לא להשפיע אור וחיות יותר מהראוי. נמצא שאפילו במדור הקליפות, שהם מידות רעות ולשונות אקום, ומקומות של תאווה ותומה, גם שם יכולים למצוא אותיות התורה. אבל מחמת ריבוי הלבושים וגודל הצמצום, אינם מתראים שם אותיות התורה. היינו עם מעט טוב. קצת צריך להסביר מה הכוונה שהבן אומר, אותיות התורה מחיים כל דבר ודבר. העומק הדבר, הכוונה של הדברים, זה לא, הבן לא מתכוון לאותיות כפשוטו, מה שאנחנו קוראים אותיות, לצורה של א' וכן הלאה. אלא, הכוונה של רבנו, זה כתוב בזוהר הקדוש, כל מקום שיש בעולם שלנו, כל מציאות, כל מצב שיש בעולם שלנו, כדי שהמציאות הזאת תהיה קיימת, בהכרח חייב להיות שהקדוש ברוך הוא מקיים את הדבר. אין מציאות שהקדוש ברוך הוא לא מקיים אותה. כי אם יש מציאות שאנחנו נגיד שהקדוש ברוך הוא לא מקיים אותה, אז אין מציאות. כי אין עוד מלבדו, ואין מי ש... יעשה ויקבע מציאויות מסוימות. וזה נקרא החיות של הקדוש ברוך הוא, שמקיים כל דבר ודבר בלשון הקבלה והזור הקדוש, זה נקרא אותיות התורה. לכן הכוונה היא לא כאותיות כפשוטם, אלא אור השם שנמצא בכל מקום ומקום. ואין מקום, אין מציאות במקום שלא הקדוש ברוך הוא מקיים אותו. ורבנו שואל את השאלה, ובתורה אחרת, רבנו אומר, יש, על זה אנחנו אומרים, מלוא כל הארץ כבודו. כוונה שכבוד השם זה אור השם, החיות של הקדוש ברוך הוא, מלוא כל הארץ. בכל מקום ומקום בארץ, הכוונה בעולם שלנו, זה כבוד וחיות השם. אבל רבנו בעצמו מקשה קושייה, הוא אומר פסוק אחר. פסוק אחד אומר, מלוא כל הארץ כבודו. פסוק אחר אומר, הוא כבודי לאחר לא אתן. זאת אומרת, יש מושג שנקרא אחר. והקדוש ברוך הוא אומר, על אחר אני אומר, את הכבוד שלי אני לא אתן לאחר. מה זה אחר? שם מסביר רבנו, שהכוונה היא לעומק המקומות של היצרה. רבנו קורא לזה, והלשון של רבנו, קורא לזה המקומות המתונפים והבתי עבודה זרה. שם אומר רבנו, הקדוש ברוך הוא אומר, את הכבוד שלי אני לא אתן למקום הזה. לא, אני לא מוכן להעיר שם. מיד רבנו בעצמו שואל, הרי קודם לכן קראנו, למדנו את הפסוק, מלוא כל הארץ כבודו, שבכל מקום ומקום זה כבוד השם. עכשיו אנחנו לומדים שיש מקום, שזה לא, שאין שם כבוד השם. כבודי לאחר לא ייתן. זה קושייה שרבנו בעצמו מקשה את הקושייה הזאת. איך אנחנו מסתדרים עם השאלה הזאת? ואז הוא אומר, הוא מסביר, שמה שכתוב מלוא כל הארץ כבודו, זה כמו שרבנו אומר פה, שהחיות של הקדוש ברוך הוא, האור של הקדוש ברוך הוא, הוא המחיה כל מקום ומקום. אבל יש מקומות, שהקדוש ברוך הוא מקיים אותם ומחיה אותם, כי אחרת הם לא היו קיימים, אלא שמה זה נקרא שהקדוש ברוך הוא מקיים אותם ממקום אחר לגמרי, לא מהמקומות הרגילים, לא בדרך הרגילה. בדרך הרגילה זה נקרא כבוד השם, מלוא כל הארץ כבודו. אבל יש בחינה שהכבוד של הקדוש ברוך הוא לא מאיר שמה, אז רבנו אומר, אז מה כן מאיר שמה? מה מחיה את המקום הזה? ואז הוא אומר תשובה מפתיעה, רבנו. וזה אחד החידושים הגדולים שרבנו גילה למעשה. והרבה הרבה תורות והבנות ועצות יש מהתשובה של רבנו על הדבר הזה. רבנו אומר, ככל שהמקום יותר נמוך, יותר ירוד, זאת אומרת, הוא יותר בבחינת מה שנקרא המקומות המתונפים ובתי עבודה זרה, וכבעבר קצת שדיברנו על הנקודה, מדוע רבנו נוקט בלשון כפולה, מקומות מתונפים ובתי עבודה זרה. למה זה צריך שתי הגדרות לדבר הזה? אז רבנו פה למעשה מלמד אותנו, שעיקר המקומות הנמוכים והירודים הם באמת בשתי בחינות. בחינה אחת זה המקומות המתונפים, רבנו מתכוון על עומק התאוות של העולם הזה. תאוות אכילה, תאוות ניוף, תאוות ממון, התאוות הגשמיות זה נקרא המקומות המתונפים. ויש עוד בחינה שנקראת בתי עבודה זרה וזה כפירה בקדוש ברוך הוא.
אז יש המקומות הנמוכים ביותר, הירודים ביותר, שזה בעצם החמישים שערי תומה, שחזל אמרו שבדור שלנו כל אחד ירד לאיזה בחינה של, של המקום הזה, לכל אחד יש שייכות עם הבירור של המקום הזה, הוא מורכב מהמקומות המתונפים ובאותה עבודה זרה. ועל זה, על המקומות האלה, שואל רבנו, מה מחיה את המקומות האלה? אומר רבנו, את המקומות האלה מחיה מדרגה רוחנית שנקראת בראשית מאמר סתום. בראשית מאמר סתום זה למעשה שורש כל המדרגות הרוחניות. זאת אומרת שזה המקום הגבוה ביותר ברוחניות. בראשית מאמר סתום, זה נקרא, זה המקור של המושג הזה, זה בזוהר הקדוש, שזה שורש כל ההערות, והוא מאוד מאוד גבוה, ויותר גבוה מכל התורה, מכל התפילות, מכל המצוות שאנחנו עושים. המקום הזה שנקרא בראשית מאמר סתום. רבנו מחדש חידוש נורא מאוד בדבר הזה. אומר לנו רבנו, מה מקיים את המקומות הכי הכי נמוכים, המדרגה הרוחנית הגבוהה ביותר. וזה פלא גדול הדבר הזה, שאת המקום הכי נמוך מקיים בעצם המדרגה הגבוהה ביותר. שם, אומר רבנו, כל זה למה יהיה הלכה למעשה? בשביל מה לנו לדעת את הדבר הזה? אז אומר רבנו, כשאדם יהודי נופל למקומות המתונפים בבתי עבודה זרה, דיינו, שנופל לעומק התאוות או לעומק הכפירה בקדוש ברוך הוא, אם יזכה להתעורר משם, מהמקום שם הוא יתעורר לאמונה, לתשובה, לחפש את הקדוש ברוך הוא, על ידי זה יכול להגיע למדרגה הרוחנית הכי גבוהה. מדוע? כי אז יתגלה לו בעצם האור שנמצא במקום שבו הוא עכשיו כרגע נמצא. עד עכשיו זה היה בעלמה ובהסתרה, וכשזה היה בעלמה ובהסתרה, אז מה העניין אותו? התאוות, הבילויים וכן הלאה. עכשיו שהוא מתחיל לגלות את האמונה, מתחיל לגלות לו הפנימיות של אותו מקום שבו הוא נמצא. והפנימיות של אותו מקום שהוא נמצא, זה למעשה המקום הרוחני הגבוה ביותר. זה רבנו אומר את זה בתורה אחרת, תורה י' ב' חלק שני. אומר, ופה רבנו, הוא מסביר לנו את היסוד הזה. ככל שאדם יותר יורד, הכוונה, יורד, הכוונה, יותר נכנס בעולם הזה, להיכנס בעולם הזה, הכוונה, ברצונות, שאיפות, תאוות של העולם הזה, זה נקרא ירידה, כי אדם מתרחק מהתורה, מהקדושה, אז נקרא ירידה. אז רבנו אומר, שם האור של הקדוש ברוך הוא הולך ונסתר. לא שהוא לא קיים, הוא בהכרח קיים, כי אין מציאות בלי האור של הקדוש ברוך הוא. אבל הוא נמצא יותר ויותר בהסתרה ובהעלמה, וזה מה שרבנו מסביר, שאותיות התורה מתכסות, ככל שאדם יורד, ככה אותיות התורה הולכות ומתכסות. זאת אומרת, שיותר קשה לגלות את הקדוש ברוך הוא. אז אומר רבנו, ואז, יש צדיקים שהם יכולים לגלות את אותיות התורה גם למטה למטה. את הכוונה לגלות את אותיות התורה, הכוונה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא גם במקומות מאוד מאוד רחוקים מהקדושה. גם משם הם מתחברו עם הקדוש ברוך הוא. מה נותן להם את הכוח לגלות את האור של הקדוש ברוך הוא גם במקומות של הסתרה, גם במקומות של ירידה מאוד גדולה. מה הנקודה? מה נדרש מאותם נשמות, מאותם צדיקים שיורדים למטה למטה, ומשם הם מגלים את הקדוש ברוך הוא. אז זה, אנחנו באמת לא יודעים. מה יעשה האדם ויזכה לגלות את אור השם, גם במקומות מאוד רחוקים? אז רבנו אומר פה, אז רבנו אומר שכדי לגלות את האור של הקדוש ברוך הוא במקומות הרחוקים, זה נעשה על ידי זה שקופה את יצרו. רבנו פה אומר לנו, נקודה מאוד מאוד עמוקה. כשאדם, כדי לזכות, לגלות את אור השם, במקומות הרחוקים ביותר, הנמוכים ביותר, בהסתרות גדולות מאוד, כל זה נעשה כפי כמה שאדם זוכה להתגבר על יצרו. וזה יסוד מאוד גדול, מה שרבנו אומר. מכיוון שכל מה שבאנו לעולם, כל בריאת העולם, הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לפה, למלחמת היצר. יש מלחמה גדולה. בעולם הזה יש לנו מלחמה גדולה, מלחמת היצר. היצר הרע, הוא רוצה להוריד אותנו לתאוות של העולם הזה, עד מציאות, עד שקורית מציאות, שנקראת שליבו, רצונותיו שבלב, זה הכוונה ליבו, הוא שולט על שכלו. זאת אומרת, כל המחשבות של האדם למעשה משועבדים לרצונות שבלב. כל יהודי הוא חכם. כל יהודי, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, כולנו, כזה כתוב בהגדה של פסח, אפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה כולה. אז כל יהודי הוא חכם. השאלה, איך הוא משתמש עם החוכמה? כשאדם, בשעה שאדם הולך אחרי הרצונות שיש לו בתוך הלב, שבעיקר זה תאוות אכילה ושתייה, תאוות ניוף, תאוות ממון, כבוד, גאווה, זה השורשים,
זה השורשים של הכוחות שיש ב, ביצר השם בלב, אז כשהוא הולך אחרי זה, מה קורה? כל המחשבות שלו בעצם משועבדות אל הדבר הזה. זה, אדם רוצה להשיג איזה תאווה, מיד הוא מקבל מוכין דגדלות, יש לו אלף עצות, איך הוא יקבל את התאווה הזאת? הוא יעשה, יתפתה, את, הוא יכול לסובב את כל העולם על אצבע קטנה, רק בשביל שהוא ישיג את התאווה הזאת. זה נקרא, זה מה שחזל אומרים, רשעים מסורים ביד ליבם. מה גם על המסורים ביד ליבם? על הרצונות האלה שבלב בעצם מובילים את האדם. אומר רבנו, ככל שאדם מסור ביד ליבו, דהיינו שהתאוות שולטות עליו, אז מאוד מאוד קשה לו לגלות את הקדוש ברוך הוא במקומות האלה. זה, יש קושי גדול מאוד לגלות את אור השם במקומות הרחוקים. לכן שהוא יגיע למקום שהוא רחוק מהקדושה, הוא יימשך מאוד אחרי הצד הרע שיש באותו מקום. הוא לא יוכל לגלות את, הוא לא יוכל לגלות את אור השם במקומות האלה. אבל הצדיקים שהם מתגברים על היצר הרע שלהם, וזה למעשה צריך לדעת כלל גדול. חז"ל אומרים את זה. חז"ל אמרו את זה בלשון הזאת. זהו גיבור הכובש את יצרו. צריך לדעת שהגבורה והמלחמה האמיתית בעולם הזה, זה המלחמה של היצר. זה יותר קשה מכל המלחמות. זה ללכת להיכנס לתוך איזשהו מקום של אויבים ולהילחם איתם, או לעשות כל מיני טיפוסי ערים, או גלגולי שלג, או לקחת אופנועים ולטוס על כל מיני מקומות מסוכנים, זה אפילו לא מיליונית של גבורה כנגד הגבורה שצריך כנגד היצר הרע. היצר הרע זה מלחמה בתוך האדם, אף אחד לא יודע את זה, חוץ מהאדם עצמו, כשזה תוקף את האדם, תוקף אותו במצבים שעכשיו הוא לא חיכה לזה, לא ציפה לזה, הוא רוצה ללכת לנוח, הוא כל כולו עייף, הוא רק רוצה ללכת לישון. איך שהוא שם את הראש על המיטה, פתאום מלחמה אטומית. אז כל המלחמות של הרוסים, של פוטין, זה כלום לעומת המלחמה הזאת. לא נותנים לו לישון, לא נותנים לו מנוחה בדבר, בדברים האלה. אז זה מלחמה, באמת זה מלחמה הכי קשה. אין דבר יותר קשה ממלחמת היצר. לכן חז"ל אומרים, שאדם שמתגבר על דבר אחד כנגד היצר הרע, באמת הגבורה שלו יותר גדולה מלוקד עיר. כוונה, מאדם שכבש עכשיו עיר, אז שזה מלחמה, זה באמת גבורה הרבה יותר גדולה. כי כל הגבורות הן באמת לא גבורות אמיתיות. זה פשוט אינסטינקטים, זה משהו שמתעורר בנפש האדם, אז הוא נהיה קצת משוגע והוא יכול לעשות דברים משוגעים. זה לא גבורה אמיתית, זה כזה רוח בלב של האדם. אז כולם אומרים, מוחאים לו כפיים, אומרים איזה גיבור אתה. אבל זה לא גבור, זה לא גיבור אמיתי. משהו פתאום עבר לו בלב, אז הוא עושה איזה מעשה של שיגעון. הגבורה האמיתית זה כשאדם נלחם כנגד היצרה שלו. ואנחנו יודעים, תמיד זה היה ככה, אבל בדור שלנו אנחנו יודעים שאין דבר יותר קשה ממלחמת היצר. בפרט בדור שלנו, כי זה הדור, ובוודאי עוד מעט יתברר לנו שיבוא משיח צדקנו שזה היה הדור הכי קשה. לפני כמה ימים מישהו אמר לי, מה עם דור המבול? אמרתי לו, אם מישהו מדור המבול היה בא לדור שלנו, היה אומר, זה דור של משוגעים, אני לא רוצה להיות פה. תחזיר אותי לדור המבול. זה הוא אומר, לא תיארתי לי עצמי שיש כאלה דברים. פעם היינו, חשבנו שאנחנו בעלי התאוות הכי גדולים, לא חשבנו שיש כזה דבר בעולם. אז אומר, פה רבנו אומר לנו, יסוד מאוד גדול. כשאדם זוכה להתגבר על יצרו, אזי הוא יזכה בכל מקום שבו הוא נמצא לגלות את אור השם. אפילו אם יוריד אותו מטה-מטה. בכל מקום הוא יזכה למצוא את אור השם. זה מי זוכה לרדת למטה-למטה ולהתחבר משם עם הקדוש ברוך הוא. זה קודם כל צריך לדעת, רבנו פה, דבר ראשון, יש פה כמה דרכים להבין את זה. דבר ראשון, רבנו מרמז על צדיקים מאוד מאוד גדולים, שזכו במשך הרבה הרבה שנים להתגבר על היצרה שלהם, עכשיו הם יכולים, הקדוש ברוך הוא יכול להוריד אותם למקומות מאוד נמוכים, והוא יודע, והקדוש ברוך הוא יודע, הם יכולים להתחבר איתי גם מהמקומות הכי נמוכים. יכולים לתפוס כזה בן אדם, כזה צדיק, להוריד אותו לרומי, כוונה לתוך הקליפות, לתוך היצר הרע, והוא התחבר עם הקדוש ברוך הוא מהמקומות האלה. והיו צדיקים גדולים שהקדוש ברוך הוא העמיד אותם בניסיונות. בהתחלה הם זכו באמת לזכך את עצמם, אחר כך הוא העמיד אותם בניסיונות מאוד קשים. ובזכות המלחמה שלהם, בזכות המלחמה שלהם, הם זכו לגלות את הקדוש ברוך הוא גם במקומות הכי הכי רחוקים. דוגמה לדבר, יוסף הצדיק. יוסף זה המהות שלו. המהות שלו זה, המושג צדיק אמרנו, זה שמתגבר על היצר שלו. אז יוסף היה, כל המהות שלו זה הצדיק. הקדוש ברוך הוא אמר, אתה יוסף, אתה צדיק. 17 שנה גדלת בתלמוד תורה, בישיבה הכי טובה בעולם, היה לך את הרבי הכי טוב בעולם,
אתם יודעים מי היה הרב של יוסף הצדיק, 17 שנה. יעקב אבינו, לימד אותו את כל התורה. אז יש רב יותר טוב מזה, יש מישהו שמלמד תורה יותר טוב מיעקב אבינו. אז כל השנים האלה, יוסף קיבל הרבה הרבה כוחות רוחניים, הקדוש ברוך הוא אמר לו, יוסף, קיבלת, למדת, עכשיו אתה בגיל 17, זה הגיל שהיצר הכי חזק, בוא נראה אותך עכשיו איך אתה מתנהג במצרים. שלח אותו ביום אחד, הפך לו את כל החיים, שלח אותו לבית פוטיפר, כמו שכתוב בפרשה, שלח אותו לבית פוטיפר ואמר לו, בוא נראה עכשיו, פה תיבחן הצדקות שלך. והמלחמה של יוסף זה היה להתחבר. אם נתבונן לרגע במציאות הזאת, זה אי אפשר לשער איזה מציאות קשה היה יוסף בתור בית פוטיפר. קודם כל הוא היה לבד, בחור לבד, זה לא רק זה, האחים שלו הם אלה שגרמו לו בטבע, הם אלה שגרמו לו להגיע למקום הזה. הגיע למקום הזה, התחיל לעבוד שם, מצא שם איזה פינה, להיות עבד לפוטיפר, התחיל לשרת אותו בנאמנות. הקדוש ברוך הוא גירה בו, ככה חז"ל אומרים, גירה בו את הדוב, שלח את אשת פוטיפר, יום ולילה. רבנו אומר שאיזה פיתויים היא ניסתה לפתות אותו, זה אנחנו לא מכירים אפילו כזה בחינה, מה שהיא ניסתה לפתות אותו. פה נבדג למעשה הכוח של יוסף. הכוח של יוסף היה, קודם כל המלחמה כנגד הפיתויים, וזה היו מלחמות נוראיות מאוד, זה לא היה דבר קל. הדבר השני זה היה, שבגלל שהוא כל כך נלחם, בגלל שיוסף כל כך היה במציאות של מלחמה, אז אנחנו רואים מה הוא קיבל, בכל המקומות במצרים, יוסף כל הזמן מתחבר עם הקדוש ברוך הוא. הוא לא מתנתק מהקדוש ברוך הוא. איך זה, אם נתבונן בזה, הוא לבד, במצרים הייתה ארץ מאוד מאוד של תומה, כתוב שהייתה נקראת ערוות הארץ, היה שם כל המועדונים, זה מצרים של אז, זה משהו כמו תאילנד, ניו יורק, מנהטן וריו די ז'נרו של היום, תכניס את זה לתוך מצרים של היום. כל המועדונים, הכל היה שם, ובכל זה, לא להימשך אחרי זה, לא להתפתות אחרי הדבר הזה, אלא לעמוד ולהתחבר עם הקדוש ברוך הוא. לגלות את הקדוש ברוך הוא גם במקומות האלה. וזה נקרא, לכן נקרא יוסף, יוסף הצדיק. אז זה מה שרבנו אומר פה. רבנו אומר, יש נשמות, זה נשמות מיוחדות, שבהתחלה הם זכו להתגבר על היצר הרע, ואז הקדוש ברוך הוא שלח אותם לתוך מצרים. מצרים זה מיצרים, מיצרים של היצר הרע, כל אחד ואחד לפי בחינתו. זה פירוש אחד, מה שרבנו אומר, שיש צדיקים, יש יהודים, נשמות, שזוכות לגלות את האור ואת החיות של הקדוש ברוך הוא במקומות האלה, במקומות של ההסתרה הכי גדולה. זה פירוש אחד על הדבר. אבל רבי נתן אומר, הוא באמת יש, על כל זה יש עוד פירוש, על כל זה יש עוד פירוש איך לפרש את כל הבחינה הזאת. הפירוש השני זה ששולחים למקומות האלה נשמות, אבל לא שואלים אותם. זו הכוונה, לא שלא שואלים אותם, הכוונה. לא נותנים להם את הזמן להיות צדיק, תרד למקומות האלה ותוכל להתמודד עם המקומות האלה. אלא שולחים אותם בלי הכנה. ואיך שולחים אותם, מה הכוונה שולחים אותם בלי הכנה? הכוונה שההנהגה וההשגחה של הקדוש ברוך הוא היא כזאת שהיא מביאה את האדם בלי שהוא יודע בכלל, בלי שהוא מבין, היא כבר מביאה אותו לשם. כשהקדוש ברוך הוא רוצה, אז הוא מביא את הבן אדם לשם, אין לו בעיה לקדוש ברוך הוא. אז הוא מוליד את האדם באיזשהו מקום, באיזושהי מסגרת, איזו משפחה, כמו שדיברנו על זה קצת לאחרונה, בגיל 13 זה יום הבר מצווה. תמיד מקבלים נשמה יתרה ביום הבר מצווה. לא משנה, יהודים מקבל נשמה יתרה, שאלה מה עושה עם הנשמה יתרה. יש מקומות שביום הבר מצווה מסבירים לחתן בר מצווה, אומרים לו, תשמע, אם עבירה, תאווה אחת בעולם, אתה, יהיה לך הזדמנות ואתה לא תקיים אותה, אתה תיתן את הדין על הדבר הזה. יענישו אותך על הדבר הזה. זה כפייה, זה נקרא כפייה של היצר הרע. מכניסים את האדם לתוך המהלך הזה, והאדם שמכניסים אותו והוא לא יודע, הוא בכלל לא יודע שזה לא דבר טוב, שיש פה איזה בעיה, אדרבה, אמרו לו שזה מצווה גדולה, כל המרבה בתאוות, הרי זה משובח. אז הוא רץ לתוך המקום הזה, וכשיהודי נכנס למקומות האלה, אז הוא נכנס בעוצמות לתוך המקומות האלה, ואז הוא נמצא שם. האדם הזה שנמצא במקומות האלה, אמרנו, יש שם אותיות התורה, יש שם החיות של הקדוש ברוך הוא, אבל איך הוא יכול לגלות את החיות של הקדוש ברוך הוא בתוך המקומות האלה?
הוא ודאי שהוא לא יכול לגלות את החיות של הקדוש ברוך הוא במקומות האלה. מדוע לא? כי הוא בכלל לא יודע שצריך לחפש את החיות של הקדוש ברוך הוא. הוא הגיע לשם. יוסף הגיע למצרים אחרי 17 שנה שהיה לו את הרבי הכי גדול בעולם, יעקב אבינו. דוד המלך גם לא היה הרבה ניסיונות, אבל לפני זה הוא ידע, הוא קיבל תורה, הוא קיבל קדושה. הוא ידע שצריך להילחם במקומות האלה. ועוד צדיקים במשך הדורות שהעבירו אותם את הניסיונות האלה. אבל מי שבכלל לא יודע ומורידים אותו למקומות האלה, מאיפה הוא יתעורר לחפש את האור של הקדוש ברוך הוא שנמצא במקומות האלה? לכן אומר רבנו שצריך להעיר לו עכשיו שיש פה דבר אחר לגמרי. צריך בתוך המקום שאתה נמצא, צריך להעיר לך שיש פה מקום, דבר אחר לגמרי. מה זאת אומרת? אני חשבתי, ככה אדם שנמצא שם אומר, אני חשבתי שתכלית החיים זה ממון, כבוד, גאווה וכן הלאה וכן הלאה. פתאום הוא אומר, זה מה שאני יודע, הוא באמת לא יודע דבר אחר. הוא לא אשם, הוא באמת לא יודע שום דבר אחר. פתאום הוא מתחיל לקבל הערה, מתחיל לקבל איזושהי הערה, ובמקום שבו הוא נמצא הוא מתחיל לחפש משהו אחר. בהתחלה האדם לא מבין את זה, הוא לא יודע בעצם מה הוא מחפש, אבל משהו בתוכו מתחיל להתעורר. זה נקרא התעוררות, הערה פנימית שהנשמה של האדם קיבלה, ומההערה הזאת היא מתחילה לחפש משהו אחר. ולאט לאט זה מתגבר, הרצון, החיפוש מתחיל להתגבר, ואז משמיים גם מסייעים לאדם. פתאום הוא פוגש איזה חבר, אומר לו כמה דיבורים של התחזקות, של אמונה, קורא בספר, הוא שומע, או מעצמו זה פתאום הוא מתחיל להבין, ואז האדם מתחיל להתחבר למעשה עם האותיות התורה שיש באותו מקום שבו הוא נמצא. דהיינו, הוא מתחיל להתחבר עם החיות האלוקית שיש בתוך המקומות שבו הוא נמצא. הוא שואל, רבנו שואל שאלה. האדם שנמצא במקומות האלה ולא ידע, זה שהגיע לשם בלי ידיעה, מה היה הזכות, מה היה הגורם, הכוח, שבעצם הוא התחיל להתעורר במקומות האלה? מה הסיבה? כי כל דבר ודבר יש לו סיבה, יש דבר שמניע אותו. שואל רבנו, מה מניע את הקדוש ברוך הוא עכשיו לעורר את האדם הזה? אז אומר רבנו, זה אמרנו שתי פירושים לאלה שיורדים לתוך המקומות האלה. פירוש אחד זה צדיקים, שקיבלו כוח, ירדו למקומות האלה ויכלו להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. פירוש שני זה שיש נשמות בלי ידיעה, הם לא למדו קודם תורה, הם לא ידעו שום דבר, פשוט שלחו אותם למקומות האלה. אומר רבנו, שתי התירוצים האלה גם מסבירים איך מתעוררים. הכוונה, אותם צדיקים שיורדים למקומות האלה, והם יכולים, הם נלחמים במלחמה גדולה מאוד, במקומות האלה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, הם מאירים את כל הנשמות שנמצאים במקומות האלה. זאת אומרת, בעצם ההתעוררות שלנו, בדור שלנו אנחנו יודעים, שזה כמעט כולנו, אם לא רובנו, אם לא כולנו, נמצאים בצד השני שלה, בחלק השני, בפירוש השני אנחנו נמצאים. מי עורר אותנו? אותם צדיקים שקיבלו על עצמם במסירות נפש לרדת אל תוך ההסתרה הזאת, אל תוך החושך הזה, והחזיקו מעמד במקום הזה, התחברו עם הקדוש ברוך הוא. אומר רבנו, כמעט כל הליקוטים מוהר"ן, רבנו אומר את היסוד הזה, הם הצדיקים האלה, הם אלה שמעוררים את אלה שלא יודעים שצריך להתעורר. לכן פתאום אדם מתחיל לחשוב על הקדוש ברוך הוא, מתחיל לגלות את הקדוש ברוך הוא. אז רבנו אומר, שעיקר מה שצריך כדי לגלות את הקדוש ברוך הוא במקומות האלה, זה המלחמה כנגד היצר הרע. וכל אחד, יש בזה כלל גדול מאוד, כל אחד לפי בחינתו, ברגע שהוא נלחם כנגד היצר הרע, הוא כבר נקרא בשמיים צדיק. נסביר את הדבר הזה. יש צדיקים, כמו יוסף הצדיק, כמו דוד המלך, כמו רבי שמעון בר יוחאי, שבזכות ה-13 שנים שהיה במערה, ביטל את כל המציאות של היצרה, ועוד ועוד צדיקים במשך הדורות. אבל זה צדיקים שביטלו את כל היצרה, זה יחידים בדורות. זה לא, רוב העולם לא יכולים לעבוד את העבודה של רבי שמעון בר יוחאי. הגמרא אומרת, רבים ניסו כרבי שמעון בר יוחאי, ולא עלתה בידם. לא יכלו להגיע למדרגה כזאת. רוב העולם זה לא כך. אז אם כך, רוב העולם שלא זוכים להתגבר על היצר הרע, לא יכולים לגלות את הקדוש ברוך הוא, לא יכולים להתקרב אליו. אומר, רבנו מגלה לנו יסוד מאוד גדול בדבר הזה. הקדוש ברוך הוא לא מסתכל על האדם לפי המקום שבו הוא נמצא. יכול להיות שאדם נמצא במקום עם יצר הרע הכי גדול בעולם, עם השיגונות הכי גדולים בעולם,
ועדיין זה לא נקרא באמת המקום האמיתי של האדם. מדוע? כיוון שהקדוש ברוך הוא יודע שאיפה שאדם נמצא, לא תמיד זה בכלל, שאלו את הבן אדם, הביאו אותו, זה לא העניין של האדם בעצמו. אלא ברגע שאדם יודע ומתחיל להתעורר על נקודת האמת, פה מתחיל נקודה של המלחמה והרצונות וההשתדלות של האדם. אומר רבנו, המדרגה האמיתית של האדם זה לפי הרצונות שלו ולפי ההשתדלות שלו. לכן יכול להיות בן אדם שבחיצוניות אנחנו נראה, מה, בן אדם הזה אין לו תקווה, זה לא, אלף גלגולים לא, הוא לא יוכל להגיע לתיקון. תראה איזה יצרה, איזה שיגונות יש לו. ובאמת, אנחנו לא יודעים שבשמיים הוא נקרא צדיק. מדוע? איך זה יכול להיות? זה מה שחזל אומרים, זה אלמא דשיקרא. מדוע? זה שמעתי לפני הרבה שנים מהאדמו"ר מפוריסוב. פעם הוא אמר לי, המדרגה האמיתית של האדם זה לא לפי איפה שהוא נמצא, אלא לפי המלחמה, הרצונות וההשתדלות של האדם. זה המציאות האמיתית של האדם. ולכן לפעמים הקדוש ברוך הוא מוריד בן אדם. למה? כי הוא יודע שהוא ילחם שם. לכן מה שרבן אומר פה, מלחמת היצר הרע, לכפות את היצר הרע, כמו שאמרנו, יש צדיקים יחידים בדורות שזכו לכפות אותו לגמרי, באמת לבטל אותו לגמרי. אבל רבנו לא מתכוון רק עליהם, אלא רבנו מתכוון על כל מי שנלחם כנגד היצר הרע. אתה נלחם כנגד היצר הרע, בתפילה, ברצונות, אתה משתדל, מתוך, אתה רוצה לשמור את העיניים. אתה הולך ברחוב, אתה רוצה לשמור את העיניים. כמה אתה מצליח? על כל 50 פעם אתה מצליח פעם אחד להוריד את העיניים. וגם זה בקושי רב. אז ויכול להיות שבשמיים אתה נקרא צדיק לגמרי. מדוע? כי הקדוש ברוך הוא יודע שבאמת אתה לא יכול יותר מזה. הוא לא נתן לך כוחות יותר מזה. הוא רוצה את כל ה-50 פעם, 49 פעמים, זה 7 פעמים, זה 7 שמיטות, ובפעם ה-50, בשנת היובל, פעם אחד אתה תצליח להחזיק מעמד. זה בדיוק פרשת השבוע, פרשת בער. זה בשנת היובל, פעם אחד תצליח להחזיק מעמד, לשמור את העיניים. ואף על פי כן, אמר לי אדמו"ר מפוריסוב, זה הרבה שנים, אמר לי, ואף על פי כן, האדם הזה בשמיים נקרא צדיק. למה? כי הקדוש ברוך הוא בוחן ליבות בכליות, והוא יודע את האמת של האדם, ולפעמים הוא בעצמו, לפעמים הקדוש ברוך הוא בעצמו, לוקח בן אדם, ככה מרים אותו פה בשרבול שלו, הרים אותו, הוריד אותו למטה, ואמר לו, בוא אני רוצה עכשיו לראות איך אתה מסתדר פה למטה. צועקים, אנחנו צועקים על זה, על מה ולמה הגעתי למקום הזה. והקדוש ברוך הוא רוצה את הצעקה הזאת, הוא רוצה את הכאב, הוא רוצה את המלחמה, את ההשתדלות שלנו. ואז אומר, אמר לי אדמו"ר מפוריסוב, ואף על פי שלא מצליח האדם במעשיו, כי היצר הכניס אותו ליצר גדול מאוד, עם כל זה, עצם העובדה שאדם מדבר עם השם, אדם רוצה, אדם משתדל, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. לכן בשמיים הוא יכול לקרוא צדיק גמור. יש פסוק, אומר, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. מה אנחנו מבינים? אנחנו שומעים את הפסוק הזה, מה אנחנו מבינים? כל אדם בארץ יש לו חטא. אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. כל אחד יש לו חטא. יש ספר שנקרא צדקת הצדיק, רבי צדוק הכהן מלובלין. אומר ככה, הוא מדייק דיוק. אומר, בארץ אין צדיק שאין לו חטא. בשמיים יש צדיקים שאין להם חטא. איך זה יכול להיות? מה אדם שהוא בא לשמיים, ממה הוא בא? לא בא עם מה שהוא עשה בארץ? אז אם בארץ יש לו חטא, אז גם בשמיים יש לו חטא. איך אומר רבי צדוק, הכהן מלובלין, רבי צדוק אומר, בארץ יש לו חטא, אבל בשמיים אין לו חטא. איך זה יכול להיות כזה דבר? אז הוא אומר כך, זה ספר צדקת הצדיק. הוא אומר, מכיוון שגלוי וידוע לפני הקדוש ברוך הוא, שמה שהוא נכשל, זה לא מרצונו, הוא באמת לא רצה בדבר הזה, על כן בארץ זה נקרא נכשלת. בהסתכלות של הארץ יש לך חטא, אבל בהסתכלות של שמיים, שזה נקרא הסתכלות של הקדוש ברוך הוא, שרואה את הפנימיות של הדבר, באמת הבן אדם הזה נקי לגמרי, אין לו שום חטא. בארץ זה נקרא, רואים שיש לו חטא. בשמיים יודעים, אין לך שום חטא בדבר הזה. ככה מסביר, זה הדיוק. אין צדיק בארץ, בהסתכלות של הארץ אין צדיק אשר אין לו חטא, לכל אחד יש חטא. אבל בשמיים הקדוש ברוך הוא יודע, הקדוש ברוך הוא יודע שלאדם הזה אין חטא. לכן המלחמה שלנו, מה שרבנו אומר פה, לכפות את היצר, זה לא, שלא נטעה, זה לא הולך רק על צדיקים מאוד גדולים שבאמת זכו להתגבר על היצר הרע שלהם לגמרי. כמו שאמרנו, יוסף הצדיק, רבי שמעון בר יוחאי וכן הלאה. אלא הכוונה היא פה על כל בן אדם שמתמודד. זה הקדוש ברוך הוא רוצה את המלחמה שלנו. ההצלחה, העלייה, מה יצא מזה, זה לא בידיים שלנו. כי אם הקדוש ברוך הוא לא עוזר לנו, אף אחד בעולם,
מי הגדול ביותר ועד הקטן ביותר, לא יכול להתגבר על היצרה. אין מציאות. כדי להתגבר על היצרה צריך את העזרה של הקדוש ברוך הוא. אז באמת, מה קורה בהלכה למעשה, זה רק הקדוש ברוך הוא קובע. אבל מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? זה כלל גדול מאוד. הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו את המלחמה, והמציאות האמיתית של האדם, הערך שלו, המעלה שלו למעלה, זה לפי המלחמה של האדם, לא לפי ההצלחות של האדם. כי ההצלחות של האדם זה הקדוש ברוך הוא קובע. כתוב, יש מדרש, מדרש נורא, אומר המדרש, אפילו חסיד שבחסידים מכוון להנאתו. מי זה חסיד שבחסידים? אומר, זה מדרש רבה, אומר המדרש, ישי אביו של דוד המלך. כי החזל אומרים על ישי, שהוא מת בעתיו של נחש. הכוונה, דוד, לישי לא היה שום אבון בשום חטא בעולם הזה. הוא, למעשה הוא לא היה צריך למות. רק למה? בגלל גזירת המיטה, שביום הוכחה ממנו מות תמות, וזה נגזר על כל זרו של אדם הראשון, מחטא אדם הראשון, זה מה הכוונה, רק בגלל עתיו של נחש, הכוונה, עצת הנחש לאדם הראשון, נגזר מיטה על כל בני העולם, לכן ישי מת. אבל מצד עצמו, ישי, חזל מעידים על ישי, היה נקי כל ימי חייו מכל חטא אבון ופשע. שום עבירה לא הייתה לו. איזה צדיק. זה נקרא חסיד שבחסידים. אומרים חזל, ואפילו החסיד שבחסידים זה, במצבים מסוימים, תדעו לכם, אתם יודעים למה הוא מכוון? להנאה שלו הוא מכוון. הכוונה בעיקר, זה יכול ללכת על כמה דברים. עיקר הדבר זה על התאווה הידועה, על הניסיון של התאווה הידועה. שבשעה שהוא מקיים מצווה, ובוודאי שישי זה היה קודש הקודשים. ואף על פי כן גם הוא יכוון רק להנאתו. כך זה מדרש חזל. אז אם אצל ישי זה כך, מה אנחנו נגיד? מה אנחנו נוכל לומר אם אצל החסיד שבחסידים זה כך? אז מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? אז אומר, רבנו מגלה לנו דבר נפלא מאוד. אומר, בוודאי שאתה מכוון להנאתך. בוודאי שיש לך יצרה. בדור שלנו זה ודאי ובוודאי. זה לא, זה פשוט שבפשוט הדבר הזה. אומר, עם כל זה, קח את המקום שבו אתה נמצא, ותעלה אותו אל הקדוש ברוך הוא. מה הכוונה? תגיד לקדוש ברוך הוא, תראה, אני מכוון להנאתי. תראה איפה אני נמצא. אני אומר לך את האמת. אני רוצה להיות הכי קדוש בעולם. בינתיים, והוא רוח מכפר עוון איפה אני נמצא. זה האמת שלי. ואני מעלה את זה, מעלה את המציאות שבה אנחנו נמצאים, אנחנו מעלים את זה לשיחה ולדיבור עם הקדוש ברוך הוא. מגלים לפני הקדוש ברוך הוא, אם יש לי אפשרות לבחור, בוא תעשה איתי ניסיון. אדם יגיד לקדוש ברוך הוא, בוא תעשה ניסיון. תן לי מצד אחד, שתי אפשרויות. יש שתי מתנות שרוצים לתת לי, אבל אני צריך לבחור אחת מתוך השתיים. מיליארד דולר, או להיות צדיק כמו רבי שמעון בר יוחאי שיצא מהמערה. להגיד לקדוש ברוך הוא, תן לי את האפשרות הזאת, אני כבר מודיע לך, אני רוצה להיות רבי שמעון בר יוחאי. שאדם יגלה את הרצונות הטובים שלו לפני הקדוש ברוך הוא. שיגלה את הנקודה הזאת לפני הקדוש ברוך הוא. ברגע שאדם מעלה את זה, כלומר, הוא לא מסתיר את זה בתוכו, אלא הוא בא באמת הכי גדולה לקדוש ברוך הוא, ומדבר עם הקדוש ברוך הוא על ידי זה, אז אומרים, אמר רבנו, מגלה לנו יסוד מאוד גדול. על ידי זה האדם לקח את כל המציאות שבה הוא נמצא, והעלה אותה למעלה למעלה. כי כל דיבור שאדם מדבר, אנחנו לא יודעים את זה, כי זה סוד. אנחנו מתקנים את המציאות הזאת. עכשיו, אדם היה לו איזה בלבול, היה לו איזשהו שיגעון, היה לו איזה תאווה, היה לו איזה ניסיון. במקום ליפול לתאווה או ליפול לעצבות, ליפול לייאוש, מה הוא עשה? אמרו, בסדר, אני הולך לדבר עם הקדוש ברוך הוא על זה. לפעמים מרגישים לא נעים, מה, אני אספר לו עכשיו איזה שיגעונות יש לי בראש? אומר רבנו, כן, את השיגעונות הכי גדולים שיש לך בראש, קח ותדבר עם הקדוש ברוך הוא. הדיבור הזה מעלה את כל המציאות שבה אתה נמצא, מעלה אותה ומתקן אותה, ואז אתה, כל עוד האדם, אפילו יהיה לו את האהבות הכי חזקות בעולם, כל עוד הוא מתחבר עם הקדוש ברוך הוא, מתוך המקום שבו הוא נמצא, הוא כל רגע ורגע נקרא מתקן את המקום שבו הוא נמצא, והוא מהצדיקים האלה שנקראים מתגברים על יצרם. אף על פי שהיצר רע הכשיל אותי. לא שמרתי על העיניים, לא רציתי לכעוס, כעסתי. לא רציתי להתגאות, התגאיתי. וכן הלאה וכן הלאה. לא רציתי לחשוב מחשבות לא טובות, וכן חשבתי. מה אני עושה עם זה? במקום להיכנס למיטה ולהיות עצוב עד שהמשיח יבוא, יש כזה היום שיטות רפואה, להיות מדוכא. יש כאלה שיטות, זה דרכים. אנשים, כל המרבה בדיכאון, זה כזה השראה כזאת, זה רוחניות. יש כאלה חושבים שיש רוחניות בדיכאון. זה, בדרך כלל זה אצל משוררים מודרניים. ויש משוררים מודרניים, הם צריכים את השעה 2 בלילה, גשם בחוץ, וזה טוב,
את הטריס פותחים, רק סוגרים את החלון, שהגשם יקה על החלון, לעשות מנורה קטנה, אפשר נר או איזה מנורה קטנה, כוס קפה, מי שמעשן סיגריה, אז השראה בה. אז זה נקרא מוזה, יורדת מוזה, כל השירים, זה כל השירים, זה ככה, זה מוזה יורדת על האדם. אז פעם מישהו אמר לי, תראה, אבל ככה כותבים שירים. אמרתי לו, אפשר לכתוב ככה שירים, אני יודע. גם דוד המלך כתב ככה שירים, אבל רק בהבדל אחד קטן. המשוררים המודרניים נמצאים בבית עם תנור בשתיים בלילה, ויורד גשם בחוץ, דוד היה בחוץ, הוא כתב את השירים. הוא ברח משאול, הוא ברח מאבשלום, הוא ברח נלחם את כל המלחמות, הוא ישן בשקי שינה, שם הוא כתב את השירים. ההבדל הקטן, אם בתוך הבית או נמצאים בחוץ, מחוץ לבית. לכן זה תהילים וזה דבר אחר לגמרי. אז ברגע שאנחנו מעלים על ידי המחשבה, הרצון והדיבור, את המציאות שלנו, מעלים את זה למעלה, על ידי זה בעצם אנחנו מתקנים בתיקון עצום את כל המציאות שבה היינו. אדם עכשיו בתוך מידה לא טובה, אדם בתוך כעס, אדם בתוך תאווה. הוא עושה את זה, ברגע שהוא יכול, הוא לוקח ומדבר עם הקדוש ברוך הוא. את כל המציאות שהיית, לקחת והעלית את זה למעלה. זה אמר דוד המלך, זה מה שדוד המלך אמר לקדוש ברוך הוא, כבהמות הייתי עמך. מתוך הבהמיות הגעתי לדבקות איתך. אז לפני שנים אמר לי אדמו"ר מפוריסוב, שאדם זוכה לעלות בדיבור, במחשבה, ברצונות, לדבר עם הקדוש ברוך הוא, מתוך הבהמיות זה יותר גבוה אפילו מהדבקות שצדיקים משיגים. כי זה מדרגה מאוד מאוד, מדרגה מאוד גבוהה. לקחת את הבהמיות, לחבר את זה עם הקדוש ברוך הוא. אז זה מה שרבנו אומר. כשאנחנו עושים את הדרך הזאת, אנחנו לאט לאט זוכים לגלות את אותיות התורה במקומות ההסתרה. ולגלות את האותיות זה לגלות את הקדוש ברוך הוא בכל מקום. בכל מקום שאדם הולך ושאדם נמצא, אדם מגלה את הקדוש ברוך הוא. ובאמת זה התפקיד של הדור שלנו, לכן זה דור מאוד קשה, לרדת למטה למטה ולגלות את האור של האלוקות. יש תלמיד חכם מאוד חשוב, חלק גם מכירים אותו, אבל לא קיבלתי רשות, אני לא אגיד את שמו. אז לפני, זה הסיפור שהיה לפני הרבה שנים, יום אחד הוא בא והוא אמר לי, תראה ברוך השם אנחנו מתחזקים, אני והחברים שלי מתחזקים בתשובה, אבל אנחנו לא יכולים לוותר על ליל שישי. אמרתי לו, מי? אסור לוותר על ליל שישי. בכל הישיבות יודעים, ליל שישי לומדים כל הלילה, מי מוותר על ליל שישי? אמר לי, אני לא יודע אם זה על פי התורה. אמרתי לו, מה הבעיה? ליל שישי לא ישנים. אמרתי, כן, אנחנו גם לא ישנים בליל שישי, אבל אנחנו במועדון. אמרתי לו, העיקר לא לשאול, לא חשוב איפה, העיקר אל תשאל. ליל שישי לא צריך לשאול, זה תיקון היסוד, לא מתקליף. אמר לי, תראה, אז קצת דיברנו ברצינות, אמר לי, תראה, אנחנו מורגלים בזה, רגילים. אמרתי לו, חס ושלום לוותר על הרגלים, אסור לוותר על הרגלים. אחרי כמה שבועות הוא בא והוא שאל אותי שאלה. היה שם קושייה. מה הייתה הקושייה? במועדון הוא אמר לי שמזמינים בירה. אמרתי לו, מה הבעיה? מה יש בעיה בבירה? בירה כשר, זה לא פסח, מותר לך לשתות בירה. אמר, כן, לא, הבעיה לא בבירה, הבעיה איך מברכים על הבירה. אמרתי לו, מה הבעיה לברך על הבירה? על בירה מברכים שהכל נהיה בדברו. תבואו, שהכל נהיה בדברו. אמר לו, אבל אין לנו כיפה. אמרתי לו, ואתם לא יכולים לבוא עם כובע קסקט? לא אומר, זה לא מקובל במועדונים שאנחנו הולכים, לא מקובל לבוא עם כובע קסקט, זה לא מכובד. ואמרתי לו, מטפחת, הוא אמר, מה, אנחנו השתגענו? מה, נשים פתאום מטפחות על הראש? כפייה לא הולך, זה יושב שאנחנו מחבלים. אז אמרתי לו, טוב, אתה יודע מה, תקח את היד, תשים על הראש, כאילו אתה שם מגרש את הראש, אז עכשיו יש לך כיסוי על הראש, זה בורש, הכל נהיה בדברו. הוא בא, הוא הסתכל עליי, אומר לי, תגיד, אתה למדת פעם משנה ברורה, אתה יודע הלכות? אמרתי לו, קצת. אומר לי, אתה לא יודע שאם אין כיסוי לי על היד, יד לא מכסה את עצמה. אמרתי לו, צריך, אם יש לי שרבול ארוך ואני שם את השרבול, זה נקרא כיסוי. יד, זה לא נקרא כיסוי. אמרתי, איזה תלמידי חכמים, איזה שאלות מהמועדונים. עוד מעט נכתוב שאלות ותשובות על המועדונים, כאלה קושיות. אמרתי לו, תשמע, לא יודעת שאתם כאלה תלמידי חכמים. אז אמר לי, מה אנחנו עושים? התחלנו להתפלפל, מה עושים, איך פותרים את הבעיה? בסוף הגענו לפתרון, שהם ישימו אחד, כשמתי שאדם רוצה לברך, יבוא חבר שלו לשים את היד על הראש, הוא יברך מהר שהכל יהיה בדברו, וזה נקרא כיסוי, וזהו, יצא ידי חובת הברכה. אז אחר כך, הרבה שנים הזכרתי לו את הסיפור הזה, אמרתי לו, תראה, זה נקרא לעלות את המקום הזה למקום גבוה מאוד.
לקחת את המועדון, התחלת לעשות ממנו שוט, שאלות ותשובות בהלכה. אחר כך, אחרי כמה זמן, זה כבר, איך שומרים את העיניים במועדון, אחר כך כבר יוצאים מהמועדון, אבל עד שיוצאים מהמועדון, מתקנים את כל המועדונים בתל אביב, ובחולון, בדבר הזה. אז זה מה שרבנו אומר, שהמלחמה שלנו, זה מלחמת היצר, ואז האדם מתחיל לגלות את האור, שזה אותיות התורה, את האור של השם, במקומות שבו במקומות שבו הוא נמצא. וזה זה בחינה אחת. במקום אחר רבנו מסביר שעיקר תיקון העולם זה התיקון של העולם. תיקון העולם זה שבכל מציאות רוחנית שיש בעולם, כל מציאות שיש, חייב להיות לפחות יהודי אחד שיהיה בתוך המציאות הזאת, ולפחות פעם אחת הוא יחשוב על הקדוש ברוך הוא במקום הזה, והוא עולה את כל המקום הזה. כי זה הזוהר הקדוש אומר בפרשת יתרו, עד שלא בא יתרו והתגייר, אז כדן התייקר והתייקר שמה דקות שבריחו לילה ולילה. אומר הזוהר הקדוש דבר נורא, בשעה שיתרו בא והתגייר, היה התגלות מלכות השם, התעלות מלכות השם, יותר ממה שהיה בעם ישראל שחצו את ים סוף. איך זה יכול להיות? בים סוף שפחה ראתה מה שהנביא יחזקאל לא ראה, ויתרו, מה, איפה יתרו, מאיפה הוא בא? תגיד תודה בך שקיבלנו אותך להיות גר צדק. מה היית ראש כל הכמרים של העבודה זרה? אומר הזוהר הקדוש, בגלל שהוא היה ראש כל הכמרים של העבודה זרה, ומשם הוא גילה את הקדוש ברוך הוא, אז הוא יכל לעשות תיקון למעלה, מה שעם ישראל בים סוף לא יוכלו לעשות, בגלל שהוא בא ממקום כל כך רחוק. זה, ועומק הדבר, זה העומק הדבר, זה שהקדוש ברוך הוא רוצה שנשמות ישראל, כל אחד ואחד, לפי התיקון הפרטי שלו, ירד למקום מסוים, ומשם יגלה את המלכות של הקדוש ברוך הוא. לכן, באמת, באמת, בהסתכלות עמוקה ופנימית, בדרך הזאת, כל דבר שאדם עבר בחייו, כל מציאות שאדם עבר בחייו, הכל היה בהשגחה פרטית בשביל לעשות את התיקון, את התיקון הזה. אין דבר שלא היה בהשגחה פרטית. רבי צדוק אומר, שברגע שאדם חוזר בתשובה, בספר צדקת הצדיק, אומר, ברגע שאדם חוזר בתשובה, מתגלה למפרע שכל מה שעבר עליו כל ימי חייו היה הכל ברצון השם ובשליחות השם. וכל זה, זה הנקודה, לגלות את האור של הקדוש ברוך הוא במקומות ההסתרה. ואז שמגלים את זה, רבנו אומר, ככל שאדם זוכה יותר ויותר עכשיו להתחבר עם התורה, להתחבר עם המצוות, אז אומר רבנו, ובימים, כוונה בכל יום ויום, ובתורה ובמצוות, שורה בהם אהבתו יתברך שמו, כמו שכתוב, יצווה, יומם יצווה השם חסדו. והחסד הוא היינו אהבה, כמו שכתוב, אהבת עולם אהבתיך, על כן משכתי חסד. פה צריך קצת להסביר את מה שרבנו אומר. רבנו אומר, הקדוש ברוך הוא ברא את המציאות הנוכחית, היא מוגבלת. צריך לדעת, שאנחנו נמצאים בתוך העין, נראית לנו נצחית, אבל כל המציאות כפי שהיא, היא מוגבלת ל-6,000 שנה. 6,000 שנה, בכל שנה ושנה, נגיד לפי שנות החמה, 365 יום. יש לנו, כמה ימים יש לנו? 6,000 כפול 365. אפשר לעשות חשבון. בטח יוצא בסביבות מיליון ימים. אומר רבנו כך, כל יום ויום, בכל יום ויום, נברא, בששת ימי בראשית, נברא ההסתרה והקושי וההתמודדות של היום הזה. זה הכל כבר נקבע, מה שיהיה ומה שקורה כל רגע ורגע זה כבר נקבע בששת ימי בראשית. נקבע ההסתרה והקושי וההתמודדות של כל יום ויום. הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, שעל ידי לימוד התורה ועל ידי המצוות והתפילה, ההתקשרות שלנו עם הצדיקים, מעשים טובים, אנחנו זוכים לגלות בכל יום ויום את אור אהבת השם שנמצא בתוך הימים. זה מה שכתוב, יומם יצווה השם חסדו. חסד השם זה נקרא אהבת השם, שאפשר לגלות את אהבת השם. יומם יצווה השם חסדו, היינו אהבתו, שבכל יום ויום השם ציווה. מה זה ציווה? מה הכוונה ציווה? בצוותא. צוותא זה בחיבור. שהקדוש ברוך הוא חיבר את אהבתו בכל יום ויום בכל ה-6,000 של בריאת העולם. בכל יום ויום יש את אהבת השם. איך אפשר להתחבר עם אהבת השם שנמצאת בתוך הימים? רבנו אומר, על ידי התורה, על ידי מצוות ומעשים טובים. אדם, לפני שהוא רץ לעבודה, הוא מתפלל שחרית. חוטף הלכה אחת בשולחן ערוך. אומר קריאת שמע. אחר כך במשך היום עושה איזה חסד. נותן צדקה וכן הלאה. אז אומר רבנו,
שכל המצוות, כל המעשים שאנחנו עושים, המעשים הטובים שאנחנו עושים, זה נקרא צמצומים של האור של השם. זאת אומרת, אדם עושה מצווה, ועל ידי, בכוח המצווה, הוא מתחיל להתחבר, להתגלות לו אהבה שיש בתוך הימים. ואז האדם מתחיל לגלות את אהבת השם שיש בתוך הימים. וכל, אומר רבנו, וכל מה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, בשביל שאנחנו נרד לתוך הימים, הכוונה לתוך הצמצום של העולם הזה, וכל אחד, כל אחד ימצא את אהבתו שאוהב את הקדוש ברוך הוא מזה העולם הגשמי. זה העבודה של עם ישראל, לגלות את אהבת השם בתוך ההסתרה, בתוך העולם הגשמי. אז אומר רבנו, בכל דור ודור יש בכלליות, זה נקרא 60 ריבון נשמות. יש יותר יהודים, אבל זה נקרא 60 ריבון נשמות. אז כל ה-60 ריבון נשמות, בכל יום ויום, מה-6,000 שנה, לכל אחד יש נתיב פרטי ומיוחד, שנקבע בששת ימי בראשית, שהוא יצטרך לעבור את זה, למה? לרדת להסתרה הזאת, ומתוך ההסתרה לגלות את אהבת השם. והאהבה שאפשר לגלות בדרך הזאת, רבנו אומר, היא נקראת אהבה שבימים, אהבה שנמצאת בתוך העולם הזה. ולמעשה, אנחנו אומרים את זה כל יום ויום בקריאת שמע. אחרי שאנחנו אומרים שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, מיד אחרי זה מה אנחנו אומרים? ברוך שם, כבוד מלכותו, ואחר כך, ואהבת את השם אלוקיך. ידוע, יש שאלה ידועה בדבר הזה. וכי אפשר לצוות על בן אדם שיואב מישהו? מה זאת אומרת? אתה מצווה עליי לאהוב מישהו? אני שליט על העולם הרגש שלי? אם אני אוהב אותו, אוהב אותו. אם אני לא אוהב אותו, מה אני אעשה? אני אכפה על עצמי אהבה? אין אהבה כפויה. האדם לא יכול לקפות על עצמו לאהוב מישהו. אלא, אבל התורה מצווה עלינו. ואהבת את השם אלוקיך, ואהבת לרעך כמוך. זה שתי אהבות שקיימים. אם התורה מצווה עלינו, למעשה התורה מגלה לנו משהו. התורה אומרת לנו, תדע לך, יש בתוכך את האהבה הזאת, אתה צריך לעשות פעולות ומעשים שהאהבה שנמצאת בתוכך תתגלה. יש אהבה, ואהבת את השם אלוקיך, זה קיים בתוכנו. ואהבת לרעך כמוך, זה קיים בתוכנו. העבודה שלנו בעולם הזה, זה לאט לאט לגלות את האהבה שנמצאת בתוך הימים, ולהתחבר מתוך העולם הגשמי, מתוך ההסתרה עם הקדוש ברוך הוא. וזה תכלית בעצם כל בריאת העולם. אז אנחנו יכולים, אנחנו חיים בעולם הזה, חיים את המציאות של העולם הזה, אבל אנחנו לאט לאט זוכים להאיר בתוכנו. ברגע שאדם מתחיל להתקרב לקדוש ברוך הוא, כל יום ויום הוא התפלל שחרית, אמר קריאת שמע, הניח תפילין, למד משהו, נתן צדקה, עשה איזה מצוות חסד, כל פעולה כזאת פועלת אצלנו גילוי של אהבת השם ואהבת ישראל שנמצאת בתוכנו. זה מסיר איזשהו מסך מסוים, לאט לאט זה מתגלה. מה אפשר לגלות? זה, מה שאנחנו יכולים לגלות, זה נקרא אהבה שבימים. כך אומר רבנו. מה זה אהבה שבימים? אהבה שהקדוש ברוך הוא זרה בתוך המציאות של העולם הזה. ומיד רבנו אומר, אבל דע שיש שני מיני אהבות. אחת היא אהבה שאמרנו, זה אהבה שבימים. זה מה שדיברנו עכשיו. אבל רבנו אומר, אבל יש עוד אהבה, יש אהבה שנקראת אהבה שבכוח. היינו, מה זה אהבה שבכוח? היינו אהבה שהיה בין ישראל לאביהם שבשמיים קודם הבריאה. לפני בריאת העולם, אומר הקדוש ברוך הוא, הייתה אהבה בין ישראל לקדוש ברוך הוא, זה נקרא אהבה שבכוח, ורבנו בהמשך רבנו קורא לזה אהבה שבדעת, אהבה מאוד מאוד נשגבת, עליונה, אנחנו בכלל לא מכירים אותה, ורבנו אומר, אבל האהבה הזאת היא בכלל בכלל לא מסוג וממין האהבה שבימים. זו אהבה אחרת לגמרי. רבנו אומר, וזו אהבה הרבה הרבה יותר עוצמתית, הרבה יותר חזקה, עד כדי כך שהיא מבטלת את כל מציאות העולם הזה, כשהיא מתגלית האהבה הזאת. והאהבה הזאת זו אהבה שבין ישראל לקדוש ברוך הוא, שהייתה לפני בריאת העולם. זה קצת צריך להבין, כי הדברים מאוד מאוד סתומים מה שרבנו אומר פה. הדבר הזה מאוד סתום. רבנו נותן דוגמה לדבר. הוא נותן דוגמה לדבר. מתוך הדוגמה, רבנו רוצה להכניס אותנו קצת להבנת העניין. מה זה אהבה? אהבה שבכוח או אהבה שבדעת? אומר רבנו, בין אבא לבן קיימת, בכוח קיימת האהבה הזאת. מדוע? כי אנחנו יודעים בדרך ההולדה, בדרך ההולדה, כמו שאנחנו יודעים, הגמרא אומרת, איך נוצר תינוק? יש טיפה של האבא, טיפה של האמא, מתמזגים ביחד, ואז לאט לאט נוצר העובר. הטיפה הזאת של האבא, גם של האמא, אבל רבנו מביא את הדוגמה של אבא. מאיפה היא נמשכה בעצם? מהאבא.
באבא עצמו, מאיפה היא נמשכה? זה ידוע גם בספרי המדע וגם בספרי התורה, שהכל נמשך מהמוח. הכל מתחיל בעצם במחשבה של האדם. כל כוח ההולדה, כל כוח ההולדה מתחיל מכוח המחשבה. על מעשה, התינוק שיוולד, מתי שיוולד, הוא כבר נמצא במחשבה של האבא. אנחנו לא מבינים את זה. הרי במחשבה של האבא לכאורה, לכאורה אנחנו אומרים, בסדר, יש לו מחשבה, אבל איזה תינוק יש לו? איזה מציאות יש לו? אומר רבנו, זה כתוב בספרים הקדושים, רבנו הרי ועוד צדיקים כותבים את זה, באמת כבר קיימת נשמה במוח של האבא, ובין האבא לנשמה הזאת יש חיבור עצום מאוד, אהבה והתחברות והתקשרות עצומה מאוד, שנקראת בעולם שלנו אבא ובן, וביתו ובזמנו הנשמה הזאת תיוולד בעולם דרך האבא הזה. זה בחינה, אנחנו בכלל לא מכירים את הדבר הזה. פה רבנו מסביר שיש התחברות והתקשרות בין ישראל, כלומר בין נשמות ישראל אחד לשני, ובין נשמות ישראל לקדוש ברוך הוא, שהיא במדרגה והיא במציאות אחרת לגמרי, מכל מה שאנחנו יודעים וכל מה שאנחנו מכירים, וזה נקרא אהבה שבדעת. אהבה שבדעת זה התחברות עצומה ואין סופית של אהבה אין סופית בינינו ובין הקדוש ברוך הוא, בינינו ואחד עם השני. האהבה הזאת זה לא משהו שאנחנו מכירים בעולם הזה. כי בעולם הזה חייב להיות התלבשות של מציאות בעולם הזה כדי שתתגלה האהבה הזאת. וזה האהבה שבימים. על ידי ההתלבשות זה המצוות. אדם עושה מצווה, הוא מתחבר, מגלה את הקדוש ברוך הוא. האהבה הזאת שבכוח, האהבה הזאת שבדעת, זה אהבה עליונה מאוד, רוחנית מאוד, אין לה בכלל שום שייכות עם משהו שבעולם הזה יגלה אותה. אז מאיפה, מה השורש שלה? השורש שלה זה בבריאת העולם. ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם באופן כזה, שבעם ישראל, בין עם ישראל לבינו, יש אהבה היא לא קשורה בכלל לאיזשהו פעולה או לאיזשהו מעשה שנעשה בעולם הזה. היא הרבה הרבה יותר רוחנית ועליונה. וכן יש את זה בין כל נשמות ישראל. לכן למעלה, למעלה יש אחדות מופלאה מאוד. אחדות מופלאה מאוד, שם אין פירוד, שם אין שום דבר, אין תחרות, אין קנאה, אין כעס. כי במקום של כזה התגלות של אהבה, אין מקום לקנאה, למריבה, שם זה רק התחברות שלמה אחד מהשני. אין פירוד, אין ניתוק אחד מהשני. שם במקום הזה יש שם רק חיבור במקום הזה. ואומר רבנו, אז קודם כל הייתה המציאות הזאת של החיבור העצום שהוא נקרא אין סוף, חיבור אין סופי, בין עם ישראל הקדוש ברוך הוא, ובין עם ישראל אחד עם השני, גם יש את זה בבחינה, אחרי שהקדוש ברוך הוא קודם כל ברא את המציאות שלנו שם, במקום העליון הזה, מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוריד את הנשמות לעולם הזה. עכשיו הוריד אותם, שהוריד אותם, ילביש אותם בתוך גוף. מה עשה הגוף? פירוד. פירוד אחד מהשני, פירוד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, וכל האהבה הזאת לא נודע לנו בכלל. אין לנו ידיעה בכלל שיש כזה דבר. עד שרבנו בכלל לא כתב את התורה הזאת, אף אחד בכלל לא חשב על כזה מקום ועל כזה מציאות וכזאת מדרגה רוחנית שנקראת אהבה שבדעת, או אהבה שבכוח. אומר רבנו, כמה נקודות. אומר, קודם כל תדע, יש כזאת אהבה, היא קיימת. איפה היא קיימת? אומר רבנו, בתוך כל יהודי היא קיימת האהבה הזאת. בהסתרה ובהעלמה, בתוך הפנימיות של הנשמה של האדם היהודי, קיימת האהבה הזאת שנקראת אהבה שבדעת. אהבה שבדעת, כל העולם הזה, זה אפילו לא גרגיר של התפעלות בדבר הזה. כי המציאות של אהבה שבדעת, אנחנו יודעים כלל, שזה עוד לא אהבה שבדעת, אנחנו רק נותנים משל לאהבה שבדעת. רואים את זה? ידוע, יש מציאות של אהבה מאוד מיוחדת, ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, בין אמא לילדים שלה. לכן גם רואים את זה אצל החיות, את הדבר הזה. האמא, הנקבה, בחיות, תשמור על ההולדות שלה הרבה יותר מאשר האבא. הוא רואה, יש אויבים, הוא ילך, מה אכפת לו? בסדר, מה נוליד? אפשר למצוא עוד איזה לוויה, נסתדר איתה כבר. נקים משפחה חדשה. זיווג שלי, איזשהו בעיה. רואים, האריה ילך, אבל הלוויה, אנחנו יודעים, היא תילחם במסירות נפש עצומה על, על, על מי שינסה רק להתקרב לגורים שלה. גם אצל בני אדם זה ככה. זה גילוי, הקשר שיש לאמא עם הילדים שלה, הוא כל כך עוצמתי, שבאותו רגע שהיא תרגיש שרוצים לפגוע, פתאום היא יכולה להשתולל ברמות מטורפות. מאיפה זה בא? באותו רגע שהיא תרגיש את המציאות הזאת,
כל העולם הזה בכלל יתבטל לגמרי. מה אכפת לה בכלל מהעולם הזה? באותו רגע, למשל, זה אישה שבדרך כלל, דוגמה, מתנהגת יפה, דרך ארץ, תרבותית, באמת היא כזאת. תיגע של, שלא יקרה לאף אחד, אנחנו קוראים את זה בדרך הבנה, משל, תיגע רק בילדים שלה, תעשה פגוע בילדים שלה, באותו רגע אתה תראה שהחיה הכי מטורפת שקטה לידה, היא תשלוף את כל הסכינים, תהרוג, לא משנה מה שהיא תעשה. מדוע? מה הסיבה שברגע אחת פתאום היא השתנתה לגמרי? כי באותו רגע המציאות של הלחץ, המצוקה שרוצים לגעת בילדים שלה, עורר מתוכה את האהבה הזאת שבדעת. וצריך לדעת, זה רק ניצוץ של אחד חלקי אין סוף מיליארדים לאהבה שבדעת שנמצאת באמת. זה, מה שיכול להתגלות בעולם הזה זה רק ניצוץ. למה אמרנו את זה? כי ברגע שמתגלית אהבה שבדעת, כל מציאות העולם הזה מתבטלת לגמרי. כמו שבאותו רגע שהאימא, כל המציאות של העולם התבטלה, והיא הייתה, פתאום נהייתה אישה הכי משוגעת ומטורפת בעולם, ושום עבריין הכי משוגע לא מתקרב אליה, היה יכול לבוא לעשות את הקורס, איך להילחם. באותו רגע, מאיפה זה בא? זה בא שניצוץ מהאהבה הזאת, האינסופית שיש לה לילדים, התגלתה בתוכה, וכשזה מתגלה, זה ביטל אצלת כל מציאות העולם. כל מה שהיא רגילה, מכונכת, עדינה, תרבותית, זה לא קיים באותו רגע. אז אומר רבנו, כי כשמתגלה אהבה שבדעת, כל מציאות העולם הזה לא קיימת, היא מתבטלת לגמרי, המציאות של העולם הזה. אז הדבר הזה, הבחינה הזאת אומר, אומר רבנו, אי אפשר להשיג את זה עכשיו. הכוונה, רבנו אומר, בשלמות ודאי וודאי שאי אפשר להשיג את זה בעולם הזה. זה דבר שהוא לא שייך לעולם הזה. כי אם היה מתגלה לאדם מאחד חלקי מיליארד מאהבה, הנשמה שלו הייתה ככה, פורחת למעלה בשנייה אחת, הייתה יוצאת מהגוף, לא יכולה לסבול, לא הייתה יכולה להישאר רגע אחד בעולם הזה. לכן, האהבה הזאת לא מתגלית בעולם הזה. אומר רבנו, אבל האהבה הזאת, זה מה שהקדוש ברוך הוא מבטיח לנו, שתתגלה לעתיד לבוא. לכן, לעתיד לבוא, יתגלה האהבה שבדעת, בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, ובינינו לבין ישראל, הכוונה, ואהבת לך כמוך של כלל ישראל, וכשזה יתגלה, אומר רבנו, יפשוט הקדוש ברוך הוא את לבושיו, כל ההסתרות יתבטלו, וכל אחד ואחד יראה את הקדוש ברוך הוא עין בעין. אנחנו אומרים את זה, אנחנו לא יכולים להבין מה זה, לראות את הקדוש ברוך הוא עין בעין. ואז עתידים הצדיקים, יהיה מחול, כתוב בגמרא, יהיה מחול, ירקדו מחול בעיגול, והקדוש ברוך הוא יהיה במרכז, וכל יהודי יגיד, זה השם קיווינו לו. ויצביע לקדוש ברוך הוא יגיד, לזה קיווינו, לרגע הזה חיכינו וקיווינו. אז מסביר רבנו, מה יהיה במחול הזה, בריקוד הזה, מה זה יהיה? אז יתגלה אהבה שבדעת, החיבור הזה שהוא קיים, אבל רק עכשיו הוא בהסתרה ובהעלמה גדולה מאוד. וכשיתגלה הדבר הזה, אז אומר רבנו, ועל זה כתוב, לא יראו ולא ישחיתו בכל הר קודשי, כי מלא כל הארץ דעה. מה זה, איזה דעה? הדעה, האהבה שבדעת תתגלה, ואז לא יראו ולא ישחיתו בכל הר קודשי. מה הכוונה? וגר זה, ועם כבש, וגדים נמר ירבץ, שיתגלה האהבה הזאת, גם תוואי העולם יתבטלו. ואז הנמר והכבש יהיו החברים הכי טובים. הם ישבו ביחד, כי אז הם ידעו כבר לדבר, ישבו ביחד, והכבש יגיד, אתה זוכר, ככה הם יצחקו, אתה זוכר שרדפת אחריי, אכלת אותי, אתה זוכר לפני כמה גלגולים, אכלת אותי. אז ביחד עכשיו, כשניהם ביחד, יזכרו בנוסטלגיה ומה שהיה. אבל המציאות, כל המציאות של הכעס, האכזריות, המלחמתיות, הכל הכל התבטל בצורה מוחלטת, מוחלטת מן העולם. וזה נקרא, אז רבנו אומר, שזה נקרא שיש יום אחד יוודע לשם, הוא אשר הוא לא יום ולא לילה. כי אין גדרים של יום ולילה שייכים למקום הרוחני הזה. זה מעל היום, מעל הלילה, מעל כל מציאות שאנחנו מכירים. רק רבנו אומר, תדע לך שהדבר הזה עתיד להתגלות. עתיד להתגלות לעתיד לבוא, רבנו אומר. וזה יתחיל להתגלות, רק יתחיל להתגלות בזמן הגאולה. וכל זמן, אחרי זמן הגאולה, כל הזמן זה רק ילך ויתגבר. זה ילך ויתגבר. זאת אומרת, זה לא שזה יישאר במקום אחד, כי האהבה שבדעת היא אינסופית. והמדרגה הזאת, לאט לאט, שלב אחרי שלב, כל הזמן עוד יותר היא תתגלה אהבה שבדעת. ואנחנו לא, עד שאנחנו כבר לא יכולים בכלל לדעת על מה אנחנו אומרים. אנחנו רק אמרנו מילים,
אבל זה לא מציאות שאנחנו יכולים להבין אותה. ודאי שכל מציאות העולם תשתנה לגמרי שזה יתגלה. אז אומר רבנו, על זה כתוב, אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה, שכל זה זרוע בתוכנו, כל זה קיים בתוכנו, באנו לעולם הזה לגלות את האהבה שבימים, האהבה שבימים שאנחנו מגלים עכשיו, היא בעצם תהיה, שהאהבה שתהיה, שתתגלה לעתיד לבוא. כתוב, הרב דסלר, כתב בספר מכתם אליהו, שהקדוש ברוך הוא רמז לנו על האחדות הזאת בכמה דרכים בבריאה. דרך אחת, זה באדם הראשון. אדם הראשון כתוב, כל הנשמות היו כלולות באדם הראשון. אז היינו בעצם כלולים באחד, בעצם היינו אדם אחד. היינו בחיבור מופלא מאוד במדרגת אדם הראשון. יתר על כן, והרב דסלר ממשיך ואומר, שהקדוש ברוך הוא, אנחנו יודעים, ברא את אדם. איך הוא ברא את חווה? הוא לקח עצם מעצמיו, בשר מבשרו, אך הפעם זה עצם מעצמה לבשר מבשרי, ניסר את חווה, עשה שם הנסירה, מסור אותי, ברא את חווה. שואל, הרב דסלר שואל שאלה נפלאה. אומר, בשביל מה הקדוש ברוך הוא, מה אתה צריך? הוא גם עשה ניתוח לאדם הראשון. הרדים אותו, כתוב, והפל עליו תרדמה. זאת אומרת, כמו שהמנתחים עושים היום, קודם, לפני ניתוח, קודם כל מרדימים, הרדים אותו, עשה נסירה, לקח עצם, עצם עם הבשר, ריפא אותו, ולקח את זה, ברא על זה את חווה. שואל, הרב דסלר, שמה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? מה הבעיה? שמה אתה צריך להעביר את אדם הראשון ניתוח? כבר בראת אותו, כבר אתה מעביר אותו ניתוח? חבל, שילך, בראת אותו, אתה רוצה לבוא אותו ראשון? אין בעיה. תן לו קצת להתפלל, להרגיש את האור של גן עדן, בינתיים תברא את חווה. מה הבעיה? אומר הרב דסלר, פירוש נפלא מאוד על הדבר הזה. אומר, מכיוון שהקדוש ברוך הוא בא ללמד אותנו שאדם וחווה זה אחד. זה באמת לא שתיים. במהות הפנימית שלהם זה אחד. אבל זה אחד, עכשיו התחלקו לשתי גופים, התחלקו, הדרך שהקדוש ברוך הוא ברא את חווה הזה, על השורש של כל בני אדם, ובפרט זה מתגלה אצל בני זוג. אז הבני זוג באמת הם אחד בשורש. רק מה, הקדוש ברוך הוא הפריד את האחד באיזשהו מקום רוחני בנשמה. הפריד נשמה. זה כתוב, שבאיזשהו מקום, שזה הייתה נשמה אחת, ובמלכות די עולם האצילות, הפריד אותה לשתיים. זכר ונקבה, הוריד אותה לעולם הבריאה, הלביש אותה לבוש. לעולם היצירה עוד לבוש, בעולם הזה כבר שזה גוף. גוף של איש, גוף של אישה, וזה נולד, זה נולד פה במשפחה כזאת, זאת נולדה במשפחה אחרת, הגיעו בגיל 20, התחתנו בשידוך, היה מאוד יפה, היא מצא חן בעיניו, הוא מצא חן בעיניה, חודש ימים היו בגן עדן, אחרי חודש ימים התחילו לזרוק צלחות אחד על השני. כי זה ברור עכשיו, זה זוג תרבותי, אז הם לא יורים, לא סכינים, רק צלחות אחד אחרי השני. ואנחנו רואים פתאום, לא מסתדרים, פיצוצים, אני לא יודע, היא שואלת אותו, תגיד, מאיפה באת? הוא אומר לה, לא יודע, מאיפה את באת? לא, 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 לא מסתדרים אחד עם השני. למה? שימו לב, זה פלא גדול. הרי בשורש, באמת, הוא והיא אחד. זה באמת אחדות מופלאה מאוד. מה הקדוש ברוך הוא עשה? הוריד אותם לתוך כזה צמצום, כזה הסתרה. בתוך העולם הזה, הרבה פעמים מרגישים, שאם היה לי עכשיו איזה כיתת יורים, הייתי משתמש בה, לצורך העניין, בשביל שלום בית. לעשות שלום בית, אפשר להשתמש בכיתת יורים, יש כאלה שאומרים שזה גם שיטה. אם לא לראות בפועל, לפחות להסביר לה, תשמעי, פה יש כיתת יורים, את מדברת, תדעי לך שאת בסכנה. יש כזאת שיטה, יש כאלה שהולכים בדרך הזאת. אבל בעומק הדבר, אומר רבנו פה דבר נפלא מאוד. הקדוש ברוך הוא הוריד אותנו להסתרה, למחלוקות, למידות שמתנגשות וכועסות ומקפידות זה על זה, אבל הקדוש ברוך הוא אומר לנו, תבנה את הבית, תילחם, ואהבת לך כמוך, זה בין חברים, זה בין בעל ואישה, זה בין הורים לילדים, תילחם, באמת כולם בשורש זה אחד, אחדות, אהבה שבדעת אינסופית, הקדוש ברוך הוא הפריד אותנו מהאהבה הזאת, הוא הסתיר מאיתנו, הוא גנז את האור האהבה הזה בתוכנו, זה קיים בתוכנו רק זה נעלם, הוריד אותנו לכל המלחמה של המידות, מלחמה של מידות, של קשיים, כעסים, הקפדות וכן הלאה, ואומר לנו עכשיו, מתוך המציאות הזאת, בואו תגלו את האהבה שבדעת. לכו תחפשו עכשיו את האהבה שבדעת. אז באים, אנחנו נותנים דוגמה של בני זוג, זה לא רק זה, עם חברים, זה הורים וילדים, זה בעל ואישה, זה בכל הכיוונים זה נמצא הבחינה הזאת, ואז אם זה הולכים ל... הבעל ואישה, טוב, אחרי חצי שנה שהם הרביצו אחד לשני, חצי שנה של חתונה, חודש ראשון היה גן עדן, חמישה חודשים מכות, אמרו, טוב, בוא נלך ליועץ, יועץ נשיאים, הוא באים ליועץ נשיאים, הוא מייעץ ככה, הוא אומר ככה, טוב, מתחילים להילחם, מתחילים להתמודד עם המציאות שבה הם נמצאים.
מה זה ההתמודדות? ההתמודדות היא שאנחנו נזכה להגיע, לגלות, רבנו אומר, אי אפשר לגלות את האהבה שבדעת בעולם הזה. זה אי אפשר, כי זה לא במציאות העולם הזה. אבל רבנו אומר, אבל אפשר להאיר את אור האהבה שבדעת לתוך המציאות העולם הזה, מתוך ההתנגדות, מתוך הניגודיות, מתוך הקושי, מתוך ההסתרה, להילחם על המידות שלנו, להילחם על התאוות שלנו, להילחם על האינטרסים שלנו, לוותר אחד על שני, ללמוד איך לוותר, ללמוד איך אחד, ואז בתוך המלחמה הזאת, מה אנחנו ממשיכים, רבנו אומר, אור האהבה שבדעת אל המציאות שבה אנחנו נמצאים. וזה רצונו של הקדוש ברוך הוא, שככה נעסוק בתיקון העולם. זה פלא גדול מאוד, שבאמת כל יהודי, וכל נשמות ישראל, ובפרט איש ואישה, בשורש כל כך הם אחד, כל כך מאוחדים זה עם זה, והקדוש ברוך הוא עשה פה גט, פירד אותם, הוריד אותם לעולם הזה, לתוך הסתרות, לתוך קשיים כאלה גדולים, ואמר להם עכשיו, בואו תתחתנו. הרי בן אדם, אם היה יודע מה קורה חודש אחרי החתונה, אולי מתחתן. אז מה הקדוש ברוך הוא עושה? הוא מסתיר ממנו. היא מאוד מוצאת חן בעיניו, גם הוא מאוד מוצאת חן בעיניה. איזה, תראה, היא באה מספרת לחברות שלה, אתם יודעים איזה בחור פגשתי? הוא בא מספר לחברים שלו, אתם יודעים איזה בחורה פגשתי? פסגת חיי, חלום חיי, כל אחד, זה ברור. אומר, פרי הארץ, זה רק פיתויים. זה רק לבטות אותנו, שיסכימו להיכנס לתוך המהלך הזה. לתוך המהלך שהם ירביצו אחד לשני, יזרקו צלחות אחד על השני. אבל באמת, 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 עצם העובדה שאדם נכנס לתוך המלחמה הזאת, מנסה להתגבר על המידות הרעות, מנסה להתגבר על האנוכיות שלו, ואני אוותר, אני אתן, טוב, את יודעת מה, לא מגיע לך, אבל בסדר, אני, המדריך לשלום בית אמר לי לוותר לך, טוב, אני אוותר לך. יש כל הבחינות האלה, זה, כל זה זה מלחמה, זה מלחמה עצומה. אז אומר רבנו, שמתוך המלחמה הזאת, בזכות המלחמה, בזכות המלחמה הזאת, כי אדם נלחם, אז מתחיל להאיר אור האהבה שבדעת, אל המקום שבו האדם נמצא. וזה כך, בין ישראל, אחד עם השני, בין בעל ואישה, בין הורים לילדים. העיקר זה לדעת להילחם את המלחמה. לעשות את ההשתדלות. לא לשנה. הרבצתם אחד לשני. בוקסים. בסדר, יש טיפול רפואי, תרם. זה בסדר, אפשר, זה רק פלס בית, זה לא שום דבר. אפשר, זה בעוד כמה ימים, זה יעבור. העיקר להמשיך הלאה. כל המלחמות האלה. דווקא, מתוך המלחמות, מתוך ההתנגדות, מתגלה, אומר רבנו, חידוש נפלא. דווקא על ידי זה מתגלה אור אהבה שבדעת. במעשים טובים ובמצוות אנחנו מגלים את האהבה שבימים. בתוך המלחמה וההסתרה מתגלה אהבה שבדעת. אפשר לראות את זה בעוד בחינה, שיש מציאות שקבוצת אנשים נמצאת בהתמודדות מאוד קשה. למשל, אנשים היה בצבא, שהם קבוצה קטנה שהם עוברים תקופה מאוד קשה, קשה להם מאוד. אז אם נשים לב, דווקא אנשים שהיו, התמודדו ביחד במציאות מאוד קשה, בתוך המציאות הם רצו להרביץ אחד לשני, לראות אחד בשני, כעסים, עולים, אבל מה הם החזיקו מעמד? עברו את זה, אז מתגלה חיבור אחר לגמרי בין נשמות ישראל. מדוע? זה מה שאמר רבנו, כשאנחנו מוכנים להתמודד עם הקשיים של ההתנגדות, של ההפכיות שיש בתוכנו, אנחנו מוכנים להתמודד בעולם הזה, אני כועס עליך בכעס הכי גדול, אני לא יודע למה, איך הכרתי אותך, והלוואי שלא הייתי מכיר אותך, אתה יודע מה, בוא נמשיך הלאה, אין ברירה, ממשיכים הלאה. אז דווקא מתוך זה, אומר רבנו, מתגלה אור אהבה שבדעת, ואז מתגלה החיבור הזה, וזה דרך מופלאה מאוד, שדווקא בירידה העצומה לתוך ההסתרה, רק להחזיק מעמד, להחזיק מעמד, אל תהרוג אותו, תרביץ לו, אבל אל תהרוג אותו, תרביץ לה, ורק אל תהרוג אותה. גם היא כלפיו. כלומר, להחזיק מעמד ולהמשיך להילחם על ההתחברות, על התיקון של המידות, על הוויתור, על הוויתור. דווקא מהמקום הזה מתגלה חיבור בין נשמות ישראל, וגם בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, שזה נקרא אהבה שבדעת. כי במצוות ובמעשים טובים מתגלה אהבה שבימים. בהתמודדות, בזמן ההסתרה, מתגלה אור אהבה שבדעת. זה מה שרבנו אומר. לכן גם, בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא, יש, כמו שאמרנו, כמו רבנו אומר, שיש אהבה שבדעת, שזו אהבה אינסופית, איך יכולה להתגלות בעולם הזה? רק, אך ורק, בניסיונות ובהסתרת פנים מאוד מאוד קשה, ושאדם לא עזב את הקדוש ברוך הוא, גם במקומות האלה,
אז דווקא שם הוא יתחיל לגלות את האור האהבה שבדעת. לכן כתוב שהאבות, אברהם, יצחק ויעקב, הם הצדיקים, הצדיקים השורשיים שזכו לגלות את האהבה שבדעת. עד שזכו כבר בחייהם לבטל את מציאות העולם הזה. זה לגילוי גדול מאוד. כתוב בזוהר הקדוש, מדוע האבות זכו לזה יותר מכולם, כמובן יותר מכולם, לא אומרים את זה בצורה מדויקת, יש גם את משה רבנו ועוד צדיקים, אבל יותר מרוב, רוב עם ישראל, מדוע הם זכו? אומר הזוהר הקדוש, בגלל שלא היו צדיקים שעברו הסתרות פנים כמו שהאבות הקדושים. הם ירדו לכאלה הסתרות, ומשם התחברו עם הקדוש ברוך הוא, בזכות זה הם גילו את האהבה, את האהבה שבדעת. אז זה, אחד הצדיקים שזכה לזה, זה רבי שמעון בר יוחאי. ורבי שמעון בר יוחאי זכה לאור אהבה שבדעת, לכן, כשהוא זכה לגלות, כי רבנו, רבנו מקשר את האהבה שבדעת לתורה, לסודות התורה. פה בתורה אומר, זה תורה עתיקה סתימה שתתגלה לעתיד לבוא, ויש קשר בין שמגלים את האהבה שבדעת, יש קשר לגילוי סודות התורה. זה אותה בחינה, גילוי האהבה שבדעת וגילוי סודות התורה, זה קשור זה בזה. לכן רבי שמעון בר יוחאי, שזכה למסור את הנפש, ב-13 שנים שהיה במערה, אז הוא זכה לגלות, הוא ביטל את כל מציאות הגוף, ממילא הוא ביטל את כל הפירוד, שהוא ביטל את היצר רע, את הנפש הבהמית, הוא זכה לבטל את כל, הוא זכה לבטל את כל הפירוד שיש באדם כתוצאה מהיצר רע. לכן, כשהוא גילה את הזוהר הקדוש, מה הוא אמר? בהי חיבורה, איפקון מגלותה. הכוונה, בספר הזה, על ידי לימוד הספר הזה, שהתגלה לפני ביאת משיח צדקנו, בזכות זה ייצאו מהגלות. זה הפירוש הפשוט. פירוש נוסף שיש לזה, שלפי מה שרבנו אומר, זה עכשיו בעצם שתי בחינות של אותו תירוץ. בהי חיבורה, איפקון מגלותה, בחיבור שהתגלה בין נשמות ישראל, בינם לבין עצמם, ייצאו מהגלות. על ידי האהבה שבדעת, שתתחיל להאיר בעולם, בנשמות ישראל, בזה אהבת ישראל, על ידי זה עם ישראל יזכה לצאת מהגלות. לכן רבי שמעון בר יוחאי זכה לתקן, כי כמו שאמרנו בהתחלה, שהצדיקים האלה שביטלו, הם יכולים לגלות את אור השם למטה למטה, ואיפה ראינו את זה אצל רבי שמעון בר יוחאי? כל ספירת העומר, בכל יום בספירת העומר אנחנו מתקנים איזה בחינה. זה הכוונה, מהיום הראשון עד היום האחרון, כל יום יש בחינה של הסתרה שצריך לתקן אותה. ההסתרה היא נקראת לפי הספירות. אנחנו רואים בסידורים הספרדים, לא, בכל הסידורים, כתוב איזה ספירה אנחנו סופרים היום. היום, למשל, זה נצח שבעוד. מחר, שזה ל"ג בעומר, זה הוד שבעוד. הוד שבעוד. מה זה הוד שבעוד? אומר רבנו אריה הקדוש, הוד שבעוד זה השיא ההסתרה של כל ספירת העומר. זה ההסתרה שבתוך ההסתרה. לכן זה הוד שבעוד. הסתרה שבתוך ההסתרה. זה ההסתרה הכי גדולה. אז המשמיים סובבו, זה כל הצדיקים כותבים את זה, משמיים סובבו שפטירת רבי שמעון בר יוחאי תהיה בעוד שבעוד, ולמה? כדי לגלות לנו שהוא זכה, במסירות נפש שלו, הוא זכה לתקן את ההסתרות הכי גדולות, ולכן הוא זכה לגלות את הזוהר הקדוש שיוציא את עם ישראל מהגלות, הוא זכה גם לגלות את אהבת ישראל, בהי חיבורה, באהבת ישראל, ייצאו מהגלות, לכן רבי שמעון בר יוחאי זכה, לתקן את ההוד שבאות, לגלות את האור של הקדוש ברוך הוא בהסתרה הכי גדולה שיש, בהסתרה שבתוך ההסתרה. ובאמת, הרבה פעמים שמענו מהרב ברלנד שליטה שאמר, הרבה פעמים, שכמה גזרות עומדות בשמיים מחכים לה, היצרה, הוא מחכה שיפתחו לו את הפרקליטות. הוא, יש לו תיקים, יש לו תיקים, הוא מסודר מאוד, זה עורך דין מאוד מאוד מסודר, הוא מחכה לעת רצון מתי לבוא לקטרג על עם ישראל. הוא יודע שבעוד שבעוד זה עת רצון בשבילו. מדוע? כי ככל שיש ההנהגה של הסתרה ביום, אז הוא יכול יותר לקטרג. זה ככה, זה אבא עטליה, זה קשור זה בזה. אז היצר רע מחכה לעוד שבעוד. מחכה ליום הזה כדי לקטרג על כל עם ישראל. הרב היה אומר הרבה פעמים, הרבה פעמים הוא אמר, הרב אמר הרבה פעמים, שהוא כל הספירת העומר הוא מחכה. הוא כל שנה שוכח שיש את מירון, אז הוא שוכח את זה, אז הוא מחכה לעוד שבעוד, איך שמגיע עוד שבעוד, פתאום ההסתרה הכי גדולה מתאפרת להיות הגילוי הכי גדול. למה? בזכות רבי שמעון בר יוחאי, הוא הופך את החושך הכי גדול, הוא הופך את זה להארה הכי גדולה. כי הוא מגלה את המאמר הסתום שבהסתרה שבתוך ההסתרה, את כל האותיות התורה, כל החיות האלוקות, בזכות פטירתו, ושהוא נפטר ביום הזה. לכן, הוא הפך
את הדינים הכי גדולים, הוא הפך לחסדים הכי גדולים, רבי שמעון בר יוחאי. ואז מתגלה בל"ג בעומר אהבה שבדעת. אז הרב שאל, לפני כמה שנים, זה אחד השנים לפני שנסענו למירון, אז הרב שאל, איך 500,000 אנשים נוסעים לרבי שמעון בל"ג בעומר? וחלק, רובה דרובה, פחות חצי, לא יודעים בכלל זה, מה, למה אתם נוסעים? זה בן אדם לא נוסע בשתיים בלילה, מטלטל בכל הדרכים בגלל שכולם נוסעים. כולם נוסעים, אני יכול לנסוע לבית מלון, אבל לא לטלטל בכל הדרכים האלה. אז הרב אמר דבר נפלא, הוא אמר שבלג בעומר, אצל רבי שמעון בר יוחאי מתגלה אהבה שבדעת. וכולם מרגישים, פה זה המקום שמתגלה אהבה שבדעת, ובאמת כשזה מתגלה זה מבטל את כל הדינים, את כל הצמצומים, והיום הזה הופך את כל הספירת העומר לתיקון וחסד מאוד גדול. הרמז לדבר, שבשעה שיעקב היה אצל לבן, אז יעקב ברח מלבן, יעקב אבינו ברח מלבן, לבן רדף אחריו. אז הקדוש ברוך הוא אמר ללבן, לבן תיזהר, תעזוב אותו, אני אומר לך, אם אתה תיגע בו, תיזהר. זה שמירה, שמירה היה ליעקב אבינו. ואחרת בבוקר לבן אמר ליעקב אבינו, אתה יודע, הייתי יכול לעשות לך רע, אבל הקדוש ברוך הוא אמר לי, הלילה לא לעשות לך שום דבר רע, הסתדרו. מה עשו? עשו גל לבנים וקבעו, עד הגל הזה אתה תבוא. אתה, יעקב אמין אמר ללבן, אתה לא עובר את הגל אבנים לכיוון שלי, אני לא עובר את הגל אבנים לכיוון שלך. עד הגל הזה מותר להגיע ללבן. עד הלג, הגל זה האותיות לג, עד לג בעומר, מותר ללבן להגיע, וכל הכתרוג עלינו מותר להגיע עד לג בעומר, בלג בעומר נפסק כל הכתרוג שלו. אז זה כל הנסיעה לרבי שמעון בר יוחאי, הצעה לדעת שזה... זה פועל פעולות גדולות מאוד, ההתחברות, ההתקשרות, ולכן נשמות ישראל מרגישות את זה, לכן הן נוסעות. נוסעות לרבי שמעון בר יוחאי, ומי שזה יכול, שיסע, שלא יתעצל, שהרווחים הם מאוד מאוד גדולים על הדבר הזה. אספר עכשיו סיפור ככה לסיום, וזה נסיים. המעשה היה לפני יותר מ-20 שנה, היה איזה שנה, ברוך השם, אנחנו עושים כל שנה, היה איזה שנה שהתגבר המניעות, לא יכולתי כבר. אז היו מניעות קשות, והתאמצתי עד 12 בלילה, אחת בלילה עשיתי את כל המאמצים לנסוע, ראיתי שום דבר, הכל סגור. מה שאני עושה, נסגר. אתם יודעים, אנחנו יהודים, לא הולך לנו, אנחנו מתעצבנים. טוב, אמרתי, ככה קצת התעצבנתי בתוכי, אמרתי, בסדר, אני הולך לישון. בסדר, לא רוצים שאני אסע, אני הולך לישון. ככה היה מעשה, לא התעצבנתי מאוד, אבל קצת. הלכתי לישון, 4 לפנות בוקר, ככה היה מעשה. פתאום אני מרגיש שמישהו בא אליי למיטה, ונתן לי מכה ברגל, אני ככה, מתוך שינה זינקתי, מרוב הכאבים. התעוררתי, עוד כמה דקות צלעתי על הרגל, מרוב הכאבים. אמרתי, רבי שמעון, מחילה, סליחה, אני עכשיו בא אליך. ישר, קראתי את התקווה עם התפילין, ברחתי למירון. אמרתי, רבי שמעון, בסדר, התחלתי לא מתעסק. זה, לא מתעסקים עם רבי שמעון בר יוחאי. זה, מי שיכול כמובן. כל מי שיכול, צריך לדעת, זה עת רצון מאוד גדולה, זה אפשר להנתיק את כל הדינים מעל עם ישראל. עכשיו, עוד בקשה אחת, רק נזכיר, שאמרנו בתחילת, אמרנו בתחילת השיעור, זה 35 שניות, אפשר לקחת על השעון. כן. אז קודם כל נזכיר, אמרנו בתחילת השיעור, בשבוע הבא בעזרת השם, השיעור יתחיל בשעה 10. זה הדבר אחד. דבר שני, זה עכשיו, מכיוון שזה השבוע של ההוד, ותיקון ההוד זה לגלות את האמונה, לגלות את הצדיק, לגלות את התורה בעם ישראל, ובימים האלה יש בירור מאוד מאוד גדול. אנחנו, כל אחד מאיתנו, אנחנו אנשים קטנים, אנחנו מרגישים את זה קצת, אבל צריך לדעת, יש מלחמה, ויש בירור מאוד מאוד גדול. אחד הדברים החשובים ביותר זה לעסוק בהפצה. צריך לדעת, אתם לוקחים, אתם נותנים דיסק, אתם לא יודעים לאן זה מגיע, הדיסק הזה. כמו שסיפרנו כמה וכמה פעמים, שזה פועל כאלה פעולות. לכן, כל אחד, מה שיכול בכוחותיו לעשות, לקחת את זה גם בקשה, שכל זה יהיה לישועת הרב אליעזר בן נתיה. לקחת את הדיסקים. עכשיו זה, כל מי שנוסע למירון שיקח, יעשה בדרך, שם, לעשות הפצה, זה דבר מאוד מאוד גדול, כי כל המלחמה שלנו בסתרא אחרא וביצר הרע,
זה על ידי הדבר הזה. ובעזרת השם שנראה ישועה גדולה מאוד.